לכולם, בוקר טוב. אנחנו מתחילים עכשיו את בלוג נובמבר, שהוא מביא איתו גם את בשורת החורף. בעצם החורף מתחיל ואיתו מגיעים גם כל הווירוסים הלא נחמדים שטליה מביאה מהגן, אם זה קצת פעם בצינון, והיא הביאה איזשהו משהו גדול לפני קצת יותר משבועיים. וירוס בטן של שלשולים והקאות, שכמובן כולנו עברנו שם והיה נורא שמח. תודה לאל, הכל עבר. אמנם הראל לקח את זה קצת יותר קשה, אבל בתקווה שגם אצלו זה בשלבי סיום. אז פה נגמרת הפסימיות שלי, ואני מתחילה קצת לדבר על נובמבר לפני שנתיים, כשטליה הייתה בת חודש בדיוק. החודש הראשון של אמא טריה ושל אבא טרי ושל הורים צעירים יחסית ותינוקת חדשה, זה חודש נורא קשה. גם התרגשות, גם עייפות, גם להכיר, גם לדעת מתי צריך להילחץ ומתי לא. למדנו המון בחודש הזה. זה טירוף כמה החיים משתנים וכמה באמת מגלים דברים. לצערנו טליה גם בחודש הראשון הובחנה בטורטיקוליס, שזה נטייה של הראש לצד שמאל, שזה בקלות פתרנו את זה כמובן על ידי כמה סשנים של פיזיותרפיה, והרופאה באמת ידעה להבחן את זה בזמן, וידענו גם אנחנו לפעול כמו שצריך, ובאמת אחרי כמה סשנים של פיזיותרפיה פעם בשבוע הגענו באמת ליציבה מחודשת של טליה, ובעצם לימדו גם אותנו וגם אותה איך לעזור לה להסתכל על הצדדים, להטות את הראש לשני הצדדים באופן שווה. ובעיקר הנקודה המרכזית פה היא שבאמת ברגע ששמים תינוק על הבטן, ליבו נמשכת לכל הצדדים כי הוא מאוד סקרן ומאוד רוצה לגלות דברים, וכששמים אותו על הגב וכמובן שהוא ישן בצורה מסוימת הוא מתרגל לצד מסוים, ואז מאוד קשה ככה להחזיר לו את היציבה ואת הנטייה לשני הצדדים באופן שווה, שזה מה שנאלצנו להתמודד איתו בעצם. אני מאשימה כמובן גם אותנו, אבל גם בעיקר את ההנחיה הזו של משרד הבריאות לשים את התינוק על הגב כל הזמן. בגילאים האלה התינוק ישן רוב הזמן, הוא ישן בין 16 ל-18 שעות ביום, ככה שמתי נשאר לשים אותו על הבטן? ב5 דקות שהוא ער והוא אוכל בידיים של האמא או האבא או מי שזה לא יהיה. כשהראל נולד, אפילו בתדריך הראשון בטיפת חלב, הם הביאו לי פלייר שמסביר מה זה הטורטיקוליס ואיך אפשר להימנע ואיך אפשר לטפל וכל זה. אז טוב, לפחות למדו שם. חוץ מהטורטיקוליס, טליה הובחנה קצת אחרי גיל חודש גם באטופיק דרמטיטיס, שזה אסמה של העור, שזה בעצם יוצר כמו נגעים כאלה של עור יבש ואדום, ובעצם יכול להיגרם מאלף ואחד דברים. זו דלקת אלרגית שיכולה להיות מאבק וצמחים ותזונה, גנטיקה בעיקר, בעלי חיים, כל מיני דברים שלא באמת יכולים לשים את האצבע על סיבה מסוימת בגיל הזה לפחות. ולכן קיבלנו איזשהו טיפול של משחות, של כמובן מקלחות רק בשמן בלינאום, בגדים רק מ100% כותנה, מקלחות פושרות. כמובן שגם ככה תינוקות בגילאים האלה מתקלחים בטמפרטורה של 35-36 מעלות לפי ההמלצה של משרד הבריאות. באמת עשינו את כל הטיפול שהרופאה נתנה לנו, ובאמת היה לנו חורף קשה איתה כשהיא נולדה, באמת כשהיא הייתה מגיל חודשיים בערך עד הקיץ, כמעט עד גיל שנה. היה קצת קשה עם הדברים האלה, כי באמת חששנו ורצינו כמה שיותר להפחית לה את הנגעים האלו בעור, וזה באמת עבר בקיץ, ומאז טפו זה לא חזר. אז אני מאוד מקווה, זה גם יכול להיעלם מעצמו, אז אני מאוד מקווה שזה המקרה. הטיפול, לפי מה שהבנתי מהרופאה, זה כמובן טיפול מניעתי, על מנת שלא יתפרץ שוב.
וזה כמובן טיפול גם בתזונה. הבנתי ממנה שעדיף להימנע ממאכלים כמו תותים, קפאין מן הסתם, שוקולד, הצוף של הביצה, פירות הדר וכל זה. הלכתי לעוד איזה רופא כדי באמת לראות אם זה באמת יש בזה משהו, והוא חזר על אותם דברים. להגיד לכם שנמנענו לגמרי, לא נמנענו, כי רצינו באמת לראות אם משהו מזה גורם לה. לאחרונה אנחנו עברנו איתם מהשמן בלינאום שבו קילחנו אותם כל הזמן לאל סבון. בחרנו בדוקטור פישר עם השיבולת שועל, יש לו ריח מדהים שאני מתה עליו, וגם תודה לאל הוא לא עושה לה שום דבר, שום יובש או שום עוד פעם תגובה אלרגית, אז אני מאוד שמחה על כך ואני מאוד נהנית להשתמש במוצר הזה. זהו, אז אני באמת מקווה שזה עבר וזה מאחורינו. הדבר האחרון שאני רוצה לדבר איתכם עליו היום זה כמובן תערוכת בייבילנד שמתרחשת ממש בימים הקרובים. כרטיס למחזיקי לייפסטייל נראה לי עולה, כרטיס זוגי עולה 35 שקלים, למי שאין לו לייפסטייל עולה 25 שקלים, יחיד. הממה, הקאץ', אם את קונה כרטיס זוג, מגיעה לך שקית הפתעות עם כל המטרנה ומוצצים, כל מיני דוגמיות כאלה כדי להתנסות בהם. שקית אחת, ואם את קונה כרטיס יחיד גם, מגיעה לך שקית אחת. אז כל אחד יעשה את השיקולים שלו. תערוכה באמת מגניבה. יש שם המון ככה חידושים כל שנה, וחברות שנותנות לכם דוגמיות של חיתולים ושל קרמים ושל כל מיני מוצרים מגניבים. בדרך כלל נורא עמוס שם. מלא אנשים, אני מקווה שהשנה הם יעשו לה איזשהו, בשנה הראשונה דווקא היה נחמד, לא היה עמוס מדי, שנה שעברה זה היה כאילו ממש לברוח מדוכן לדוכן, כי היו תורים מטורפים. יש כמובן את הדוכנים של החברות שהם כל מיני כיסאות בטיחות, מנסאים, כל מיני דברים כאלה, ואתם יכולים, מה שמגניב בזה שאתם באמת יכולים ללכת לראות, ולהרגיש את המוצרים ולחוות אותם ככה על המקום. בסוף כל תערוכה יש תחנות של סופר פארם שבהם ממציאים מבצעים נורא שווים. שוב, לפני שנתיים היו ממש מבצעים שווים. גם מטרנה הם מכרו את האקסטרה קר שאנחנו לדוגמה משתמשים, הם מכרו במחיר מאוד אטרקטיבי. שנה שעברה הם עשו קצת פשלה, אז אנחנו בחרנו לא לרכוש באותה תערוכה. אבל שוב, נורא נחמד, אתם יכולים ללכת, אני אהיה שם. באופן מפתיע קיבלתי את המאמה בוקס שלי, העונתי בדיוק אתמול, ופתחתי. מאמה בוקס זה דוכן שניגשתי אליו בשנה שעברה, שמציע בעצם מנוי מעין מתנות כאלה נחמדות וחמודות פעם בעונה. עכשיו הם הזמינו אותנו לבייבילנד, זה חלק מהמעטפה. כמובן שזה לא כרטיס כניסה, אבל זה כאילו מעין תזכורת. קצת בחשתי בזה, קצת הסתכלתי על העומק, מציעים 40% הנחה על קופסה ראשונה למוצרי תינוקות, שהם שולחים כל מיני גם צעצועים, כל מיני דברים נחמדים, וזה גם נחמד, והערכת חברות במועדון במחיר מוזל, שזה 59 ש"ח לשנה. בסדר, לא כזה ביג דיל. שוב, המתנות שלהם הן מאוד צנועות, אבל מאוד נחמדות. הפעם הם שלחו 2 סיכות עם ציור של סוס כזה קרוסלה, ופנקס של Best Mom Ever, עם אפשרות, אני אראה לכם את זה כאן, לרשום בעצם את המטלות שאת צריכה בשבילי, בשביל הבייבי ובשביל הבית. סדר קצת משונה, נראה לי שכל אימא קודם כל בוחרת בבייבי, אחרי זה בבית, ואם נשאר קצת זמן אז בשביל עצמה. אז זה קצת מצחיק וקצת אולי איזושהי קריאת השכמה לאימהות. ומכתב נחמד על זה ועל השנת פעילות הבאה. אז שווה לכם, בא לכם להירשם, מנוי נורא סימפטי ונחמד. הם גם שולחים ניוזלטר כמובן, והם שולחים כל מיני הזמנות לסדנאות יצירה וכל מיני דברים של אימהות, אז זה אחלה. זהו, אנחנו נמשיך בבלוג.
גרץ במאמרו השבועי כל ערך שהישראלי רגיל לנוח בצידו. צה"ל, השואה, השטחים, הערבים, ימין, שמאל, אף אחד לא חסר. קטום. האינדיבידואליסט האקסצנטרי והשנוי במחלוקת כבר לא מוקף באחרים תומכים. הוא עדיין עיתונאי ועדיין פעיל שלום, בעל עמדות חדות ומחשבה חדה, אבל דבר אחד... קטום. נכון. מה זה? שחור. אני צריך לנגב אותך. טליה, בואי תציירי ציור. כל הכבוד. זהו. הנה, כבר מתחילה. קח את העוגיה הטובה. אוי אוי אוי, תביא לי. רוצה לקרוא ספר? בוא נקרא. תנו לי כבר, בלי חיתולי. צילום? לא מעניין. אוי. מה זה? זה אוטו. זה חתול. זה אבא. זה טולי. או שזה טולי. איפה טולי? זה אמא? זה טולי או זה טולי? בוקר, שבוע 37 נכנס לתוקף. מרגישה על הפנים, בחילה ולחצים בבטן. לא יודעת מה זה אומר, אבל מתחילה להילחץ ממש, כי אפילו לא הכנתי. מצד אחד חשבתי שזה יקרה ממש מזמן כבר. מצד שני עכשיו, אני קצת מפחדת. נראה לי שבכל מקרה אני אקום, אתקלח, אכין לי קצת דברים ואלך למוניטור. זה ממש כואב. הצלחתי לקום מהמיטה. מקלחת תיק, נראה לי. אומייגאד, זה כל כך... כי למרות שזו פעם שנייה, זה כל כך מפחיד באותה מידה. ונראה לי שעצם זה שאני יודעת לקראת מה אני הולכת, זה מפחיד עוד יותר. מקלחת חמה, יהיה בסדר. זהו, מחר שבוע 38, עדיין בעבודה, שעה 6:30. למרות שבהיריון הקודם עבדתי יומיים לפני הלידה, פעם זה לא הולך לקרות. יש גבול לכל תעלול. זהו, אני לא יכולה לשבת יותר, כואב. נראה לי שאני אלך הביתה וננוח, בעיקר לנוח. חזרת מהסופר פארם, קניתי כמה דברים להכין את התיק סופית. זהו, החלטתי. שבוע 38, כדאי מאוד שיהיה לי תיק. כמה דברים מאוד מאוד חשובים שאני חושבת שאני אצטרך אותם. קשה להחליט מה לשים, מה לא לשים. פעם שעברה אני חושבת ששמתי כל מה שהיה רשום בכל רשימה אפשרית שנתנו לי לפני הלידה, ולא הייתי זקוקה להרבה מהם.
למרות שזה מאוד מאוד תלוי, כי את מחליטה רק ביומיים 3 שאחרי הלידה אם את מניקה או לא מניקה, אז את כן צריכה דברים שיכול להיות שיעזרו לך. כל מיני שמנים למיניהם, לזה אני לא התחברתי. מה שכן מאוד מאוד חשוב, אני חושבת, זה תחתונים. צריך לקחת בחשבון שמרבית התחתונים יוחתמו ויתלכלכו מהר יחסית. נראה לי שעדיף פשוט לקחת תחתונים שמקסימום תיפטרי מהם בהינף יד לתוך הפח. ככה. בחדר לידה מאוד מאוד קר. אבל אין לך כל כך ברירה, את הולכת עם מה שנותנים לך במיון ובחדר לידה. סורי. כואב. איוש. מטעמי היגיינה וניקיון עדיף להישאר עם החלוק של בית החולים. יחליפו לך אותו ותוכלי ללכת בבגדים שלך אחרי שכבר תרגישי הרבה יותר טוב ותראי מה הולך ותוכלי ככה לפי המצב לבחור בגדים מתאימים. שוב, עדיף גם בגדים לא בהירים מדי, כי יכולות להיות פשלות. אמרתי לעצמי שאני אכין תיק במצב כזה, אבל ממש כואב לי כל 5 דקות בערך. אז אני אשתדל לעשות את זה מחושב ונכון. כל הבדיקות שלי, כל ספירת דם אחרונה, תיק רחת חשירים וקטן, בגדים. הולך להיות קר בימים הקרובים, לא יודעת אם אני אתאשפז או לא, אבל צריך לקחת את זה בחשבון. קצת איפור, אני מניחה שאני לא אטפל בחדר לידה, אבל אולי לאחר מכן. מה אפשר לעשות? זה סתם כאילו נוח לי וכבד לי. זה לא היה ציר. עכשיו זה ציר. מבחינתי היו, לא עושה פרסומת, אבל זה נראה לי היחידים שיש גם בשוק, אז ברמה כזו של ספיגה, היו לייף סייברס מבחינתי בפעם הקודמת, אז אני מקווה שגם הפעם הם ידעו לעשות את העבודה. לא הספקתי להכין כל כך שמפו וכל זה בבקבוקים קטנים, אני מקווה שאני אספיק. אני יודעת, ניסיון אישי, לא לקחת תכשיטים, לא דברים בעלי ערך, פלאפון צמוד אלייך, הם ככה מתקשרים כבר. ערך כי אני מניסיון איבדתי את טבעת הנישואין שלי בפעם הקודמת, במהלך הלידה. לא ידעתי כל כך מה הפרוצדורה הרפואית, ואם זה כמו כל ניתוח או כניסה לחדר טיפולים שצריך להוריד תכשיטים. הורדתי את התכשיטים, מקום ממצאה של הבעלים שלי לא ידעו עד היום. אוי. יופי. הספקתי להכין תיק ואנחנו בחדר לידה. תגיד שלום. שלום. כן. קיבלתי תזכורת לכמה צירים זה כיף. והיא שכחה. וכמה דן הוא נחמד. אני נחמד. אתה לא מתייחס אליי בצורה נחמדה. השעה כבר 4. מחכים למרדים. מחכים למרדים. מחכים לחזון אחרית הימים. כן, טוב, ציר, ביי. זה בעייתי. איפה המרדים? איפה המרדים? איפה המרדים? שתי יולדות ילדו לפניי.
שעה 7 בערב. נאדה. זהו, זה כבר היום השני במלונית. תענוג. אין מה להשוות עם השהות במחלקת יולדות. זה לא זול, אבל אני חושבת שזאת די חוויה מתקנת למה שהיה פעם שעברה. הרבה יותר קל לי, הרבה יותר קל לדן מן הסתם, לתינוק. כיף שאני יכולה להיות איתו כל הזמן, ולא להתרוצץ בין איפה ששמים אותם שם עם האחיות ועם הרעש ועם פרוצדורה שכל פעם צריך להגיע, לקחת, לשחרר, מדהים. באמת אין מילים. זהו, כל מיני פינוקיאדה כזאת של אוכל טוב ושינה מרווחת. שווה באמת. בחוץ יש סופה. נכנסנו לפה לפני שהיא קרתה, וכנראה שנצא מפה לאחר מכן. אם יהיה מחר כבר מזג אוויר טוב, אני מקווה. לא להוציא אותו לעולם גשום עם שערה. האמת שדי נחמד, באמת. תחושה של התנתקות וניקיון כזה וכיף. אמנם גם הלידה הייתה הרבה יותר קלה, אבל אין ספק שזה מוסיף המון. מוסיף המון להרגשה. עצם זה שיש שירותים פרטיים ומקלחת פרטית ומפנק פה, ובאמת אין לי מילים. באמת חוויה מתקנת. תינוקי ישן, הצלחתי להניק. אני מאוד מאוד מבסוטה. כואב. לא ממש נעים עדיין, אבל זה כנראה כי אנחנו עוד לא התרגלנו לתהליך וגם הגוף לא, אבל אני מקווה שאני הפעם אתמיד ואגיע להישגים. זהו, האמת שאני קצת מתגעגעת לעולם בחוץ, מאוד מאוד מתגעגעת לבת שלי ולכלבה שלי וכל השגרה. אבל זה ככה נותן פרספקטיבה ונותן איזשהו פרק זמן של הסתגלות למצב החדש, וזה נהדר. גם לא יותר מדי, מחר בבוקר אנחנו כבר נתקפל. זהו, האמת שאני מאוד מרוצה מזה שהצלחתי להניק. הוא לוקח מוצץ. אני לא יודעת אם זה כתוצאה מזה שהוא יונק, אבל הוא הצליח לקחת מוצץ והוא די מסתדר איתו, זה די מרגיע אותו. האמת שדי שמחתי שטליה לא זרמה עם המוצצים, אבל אם זה מרגיע אותו אז זה בסדר גם מבחינתי. זה אין לתאר את ההרגשה הזאת של מישהו שהוא חלק ממך ויצור קטן ושמימי. זהו, אני מתה כבר, האמת שהאוכל פה ממש טעים, חלבי וצמחוני, אבל טעים. אכלתי סושי, זה היה טעים. חברה שלי הביאה סושי, היה ממש טעים. כבר בא לי קרפצ'יו גם.
לא שזה דברים שהתנזרתי מהם לחלוטין, לא בהיריון הזה ולא בהיריון הקודם, אבל כן חששתי וכן צמצמתי את זה ממש למינימום, זה היה ממש פעמים ספורות. וזה היה חסר לי, אולי עצם זה שזה היה אסור באמת. לגבי הברית, אנחנו עדיין לא יודעים מה לעשות. מצד אחד מאוד מאוד בא לי כבר לעשות את הטקס ואת האירוע ולכבד את ההורים משני הצדדים, ובאמת זה מצד שני זה כל כך מהר, זאת אומרת זה כבר היום יום חמישי, להזמין אנשים, לדאוג לאולם, לדאוג לדברים, זה ממש לא מצליחה כל כך לישון. זאת אומרת, כן ישנתי טוב בלילה, מאוד טוב, אבל בבוקר כבר הציקו לדן מהעבודה, אז קמנו באיזה 7 וקצת. וטלפונים ופרוצדורות ועניינים ובדיקות, כל מיני כאלה, שזה לא נותן לך כל כך מנוח. הלוואי ויכולתי להשתמש במיטה הזאת יותר. זהו, כי אני בבית חולים ולא מרגישה בבית חולים, שזה מגניב. לגבי ההנקה, הבנתי שאפשר לאכול הכל בתכלס, רצוי מאוד להימנע מקפאין ושוקולדים ואלכוהול, ממש סמוך להנקה, זאת אומרת לפני ההנקה. אבל מלבד זאת אפשר כאילו באמת ישר אחרי ההנקה או אחרי שאיבה או אחרי הכל לא להתנזר משום דבר, וכמובן בכמויות קטנות. מה שכן, המליצו לי בהדרכת הנקה, גם לשתות כמה שפחות או לאכול נענה, מרווה ופטרוזיליה, כי זה מייבש את החלב. אז זה ככה כן חשוב לדעת. זהו, אני חושבת שאני אתמיד ואני מאוד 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 ארצה להצליח הפעם, אם זה יסתדר. אז אנחנו מתחילים הנקות כל פעם שנראה שתינוקי רעב. המליצו לי גם לא להתחיל, זאת אומרת עם שאיבות בזמן הקרוב, לפחות לחכות כמה שבועות כדי שהוא יתרגל ולא יתרגל לטוב מדי, כי אין ספק שבקבוק זה הרבה יותר זריז להם וממכר מההתחלה. אז בקבוקים ושאיבות אנחנו נדחה לשלב יותר מאוחר. בינתיים אני אצטרך לקום. אני אצטרך להניק, בהתחלה זה יהיה קצת מסורבל, אבל אני מניחה שאנחנו ככה נגיע להבנות. זהו, בדיקת שמיעה. אנחנו צריכים לעבור מחר שוב. הסבירו לנו שפשוט מבחינת שינויים פיזיולוגיים קרו, יש לו נוזלים שעדיין ממוקמים באוזן שמאל, והוא צריך ככה לנקז אותם, עדיין צריכים לצאת, ולכן המליצו לנו לשים אותו על אוזן שמאל כדי שזה ירד, ולחזור מחר לבדיקת שמיעה חוזרת. מה עוד? זהו, תינוקי קטן וחמוד. על שם עוד לא נסגרנו. שאלנו רב. אנחנו נתחשב בתשובת הרב. אבל לי יש איזושהי בחירה מובהקת וגם לדן, ואני מניחה שזה לא אותה בחירה ולכן התייעצנו והגענו לשלב הזה. אבל אני אשמח בכל מקרה עם כל שם שיבחר, אז אני מקווה שגם אם אני אעשה פשרה מצידי, אז הכל בסדר. אז אני מקווה שהוא יהיה מרוצה בסופו של דבר מהשם שנבחר לו. זהו. נשיקות לעולם שבחוץ. ביי ביי. אני לא זוכרת אם אמרתי לכם, אבל הפתרון המדהים לממתק של אחר הצהריים
זה כל השקיות האלה כמו שנותנים במקדונלדס של תפוח, אבל יש מלא טעמים. בדרך כלל רוכשים את זה מחול, אנחנו הבאנו את זה בפעם האחרונה שהיינו בצרפת בקיץ. וזה נגיד פטל, הנה, אני לא לוקחת לך, אני רק מראה למצלמה. טוב, את אוהבת את זה? שזה אדיר, זה כאילו, זה גם קצת מתוק, זה גם 100% פרי, זה גם קומבינציות של פטל עם תפוח, עם... די? ליבי מנסה לקחת לה את זה אפילו. וזהו, והם נהנים מזה ממש. וזה גם בריא וזה גם מתוק, זה יכול להיות אחלה כחטיף. וזהו, וחבל שלא מביאים את זה לארץ, אז אם מישהו ככה רוצה להרים את הכפפה, זה אחלה לייבא את זה לארץ או משהו. אני יודעת שבחנות מסוימות מוכרים תפוחים ומוכרים אגסים, ויש כאלה שגם מביאים את הפירות יער. העניין עם הדברים האלה, א' כל אגס זה מאוד טעים וגם תפוח, אבל הפירות יער נורא מלכלך. פעם אחת היא בטעות שפכה את זה על הרצפה, וזה עשה כתמים על הרצפה חבל הזמן, אז זה פחות, בוא נגיד, בסדר. טוב, אז כאן מסתיים הטיפ שלנו להיום, ואנחנו נפרדים בחיבוק ונשיקה. נגיד ביי ביי. אושר קטן, אז לא יכולתי לסיים את הבלוג בלי דש מהראל לכולם, כי בכל זאת הוא ילד היום הולדת החודש. אני לא הרחבתי עליו המון בבלוג הזה, כי אני אשאיר לו מקום מיוחד לקראת סוף החודש. וזהו, יאללה ביי.